היי, שלום לכם, נעים מאוד, שמי גיא, ואני רוצה להזמין אתכם לעשות מהפך אמיתי יחד איתי בתחום הזה של סרטי תדמית והפקה לעסק. אני מורה בכיר לקרב מגע, 35 שנה בתחום, ויום אחד, לפני שנים רבות, שרציתי לעשות סרט תדמית לעסק שלי, נבהלתי מהמחיר השערורייתי שביקשו ממני. מאז למדתי צילום והפקה ברמה מקצועית. היום אני מצלם עם המצלמות הכי מקצועיות, עורך ברמה מקצועית, ומזמין אתכם ליטול חלק במהפך של מחיר הוגן עבור סרט תדמית מקצועי. סרט תדמית של כמה דקות, 3-4 דקות, כולל מסך ירוק למי שצריך, עם צילום מקצועי, עם עריכה מקצועית, 1,500 ש"ח פלוס מע"מ, והמחיר הזה הוא כמובן ל10 הראשונים. לאחר מכן המחיר יהיה טיפה יותר גבוה, לא יותר. אני מזמין אתכם לבוא וליטול חלק במהפך שאני הולך לעשות. אז למה אתם מחכים? צרו קשר עוד היום. להתראות.